Grazie di YouTube Calesa. Un nome sta di rimanere. לפעמים טוב לשמוע את הרספט בחיים. אז תודה רבה חיים על... יש פה קהל גדול, החל מידידים טובים ועד תלמידים, תלמידה יותר לכולם. באחד משיריו של ביאליק הוא כתב, אחרי מותי סיבדו ככה לי, היה איש וראו עינינו עוד. קודם זמנו מת האיש הזה, ושירת חייו באמצע נפסיקה. וצר, עוד מזמור אחד היה לו, והנה אבד המזמור לעד. יפה איננה עוד, אבל השאירה כמה מזמורים אשר לא יבוש. מזמור אחד במוזיאון השואה בוושינגטון, ששווה ליבם של מיליונים הצופים. התצוגה מאפשרת למבקרים להזדהות עם הקורבנות ולחוש דרך התמונות את האנושי שבאנוש. המזמור השני הוא החומר ההיסטורי המאלף והמיוחד שתרמנו ליד ושם, דווקא פה בירושלים עיר הקודש. פה מוצג שטל שלם על משפחותיו, הדעות, הערכים, הדת, האידיאלים, הרמה הכלכלית והתרבותית של כל אחד מתושבי העיירה השטל. והמזמור השלישי, מאמרים למאות, ספרים חשובים במסכת השואה, המגלים את המיוחד בתפיסת השואה ומשמעותה ההיסטורית. מהו המיוחד ביחד? היה לה חזון, עובר ליצירה ועשייה. מספרים על הרב מפוניבז', כאשר עלה לארץ, אמר לחברו שהוא רוצה לבנות ישיבה שהיא תהיה הגדולה ביותר בעולם. אמר לו חברו, רבינו, אתה חולם חלום? ענה לו הרב מפוניבז', אבל אני לא ישן. יפה לא ישנה. לחלום שלה ולחזון שלה היו פתרונים. היא ראתה לפני שנים רבות מה שלא ראו חכמים ואנשי אקדמיה. יפה פתחה את המרכז הראשון לחקר השואה בארצות הברית בישיבת פלטבוש. ובמרכז זה החלו לראיין אנשים יצורי השואה. אלו היו העדויות הראשונות שהדהימו את המראיינים. רבים מאנשי האקדמיה זלזלו באותה תקופה במפעל שלה ואמרו, אין זו עבודה אקדמית. כיום אין אוניברסיטה בעולם העוסקת בחקר השואה שאינה רואה את שיטת הראיונות, האינטרוויוז, כמכשיר אקדמי להבנת ההיסטוריה. ושיטה זו הייתה למורת דרך במחקר על השטטל. ומזמור ליפה בפתיחת שער חדש בהבנת עולם ישן. סיפר לי הרבי מבויאן כי לפני הוצאת הספר של יפה, סיפורי חסידים בימי השואה, חסיד יקטל זו דהלכוס, לא נרשם ולא נכתב על חסידים שהיו בשואה. ורק הודות לשיטת הריאיון, האינטרוויוז, נתגלה הסתום. גישה זו של פרופסור אליאך נבעה מתוך ההכרה
שלא ייתכן שהדוקומנטים היחידים על השואה יהיו אלה של הגרמנים. יש לי חובה לשמוע, להקשיב ולהבין לדברי הניצולים. כמו כן הבינה יפה שאסור להציג את הניצולים כמסכנים, קרועי בגדים, לובשי פיג'מות של מחנות הסגר, כי זה ייצג את דור השואה ולא הרקע האמיתי שלהם בתרבות ובדת. חוקם זה עלול להיקבע בתודעת האדם לשלילה ולבוז. בסוף מלחמת העולם השנייה הגיעו אלפים ורבבות מהניצולים לארץ ישראל ולארצות הברית. רבים מאלה שיצאו מהתופת שאין לו תקדים בהיסטוריה היהודית, החלו להתייאש מעתידו של עם ישראל. ואני רוצה לציין ביניהם, היו רבנים, היו אנשים תלמידי חכמים, זו הייתה תקופה קשה מאוד. והחלה בריחה מן המסורת הדתית והציונית. מה שאתם רואים עכשיו זו התפתחות מאוחרת. הייאוש וההתפרקות הראו סימנים מדאיגים. יפה חשה בכל האווירה החדשה, והיא כצעירה מלאה תקווה והמון אהבת ישראל, חשבה שצריך לפתוח שערי תקווה ואמונה בעם ישראל, מדינת ישראל ומסורת ישראל. וכי השואה התבצעה על ידי אנשים רעים, ועל עם ישראל ומדינת ישראל להקים מערכת של תיקון עולם. דוקטור יפה אליאף הייתה אקדמאית למופת. העיסוק בשואה היה רק אחד בחידושיה. היא הראתה גדולות בהיסטוריה היהודית. המחקר שלה על הבשט, שהוא איש חסידים, ראשן סקטריאן, נן קונפורמיסט, זו הייתה דיסרטציה שלה שחתום עליה פרופסור ברון מגדולי ההיסטוריונים היהודים בעולם, קלטה לה מקום נכבד במחקר בעידן המודרני. וגם אז דקדקו אנשי האקדמיה בחידושיה, וכיום רבים הולכים בעקבותיה. יפה עליה שלום הייתה גם משוררת. בין היתר כתבה ספר שירה, אשת הדייג, מסע על שמשון ודלולה, ומאמרים רבים לעשרות. יפה לא נרתעה מכל ההתקפות האקדמיות, והיא המשיכה בחידושיה, והחדש התקדש. ועם כל זה, הייתה אשת חיל, אמא מסורה, סבתא יודעת לשעשע נכדיה, היא הופיעה לכל מאורע בבית הספר של הילדים, של יוטל וסמדר, כולל מחזות וחגיגות. יפה הלכה לעולמה, אך שירת חייה לא נפסיקה. מאות ורבבות ילמדו תורתה. יפה שהגיעה להישגים נדירים בתפיסת השואה, הייתה ילדה בת 5 שנתגלגלה לימי השואה. בלילות חורף, ללא ירח, ביער מלא שלג, צעדה ילדה בלא נעליים ובלא מלבוש חם כדי לברוח מהנאצים הפולנים והליטאים ולמצוא מקום מחור אצל חסיד מאומות העולם בשם קורקוש. איפה? בתחתית רפת חזירים כדי להישאר בחיים. ברפת למעלה היו חזירים אוכלים מאכלים כבני אדם, ולמטה בפתח המערה היו אנשים אוכלים קליפות תפוחי אדמה כחזירים. וכך נדדה יפה עם המשפחה ביערות עד סוף המלחמה. ב-1944 ניצלה כל המשפחה, האבא, האמא עם הילדים, וחזרו לעיירת אשישוק, אל ביתם ועיירתם.
וטרם הצליחו לשקם עצמם. באו שכנים וערכו טבח בדירתם. האימא שעמדה בפתח עליית הגג עם תינוק בידה והתחננה לפני השכן, שהיו אולי 40-50 שנה שכנים, שלא ירצח את התינוק אלא ירצח אותה קודם, כדי שהיא לא תראה במות הילד. הרוצח השכן רצח את התינוק ראשונה, ולאחריו את האימא שנפלה על יפה ששכבה מאחוריה, וכך ניצלה יפה, שקראו לה אז יפה לשמר. ילדה שטבלה באגם מלא דמים, רצח, רעב, קור אימים, התגלגלה דרך אירופה בליד הדוד והדודה שלום ומרה לסוננזון בן שמש, עד שהגיעו לארץ ישראל. איפה למדה יפה? היא למדה במערת החזירים. האמא חרתה באצבע אותיות א' ב' על הקיר הרטוב, ושם שמעה סיפורים על התנ"ך, על ארץ ישראל, חלוצים, על קיבוצים, על כותל המערבי בירושלים ועל עולם שכולו טוב בתנאים האיומים האלה. ובכל מקום שהיא הגיעה היא חיפשה את האור. איני זוכר שאי פעם, אנחנו היינו נשואים 63 שנים, שקיללה את האויב. היא חשבה שהיא סבתית, ידעה עברית למופת. מערת החזירים שימשה לה כגן ילדים בכיתה א', ומאז ואילך הייתה צמאה לשמוע, לקרוא, והגיעה להישגים מופלאים. סיימה אוניברסיטה, ועד דוקטורט הגיעה. כתבה ספרים, הייתה מרצה מעולה, נבחרה לוועדות חשובות, חברה בוועד הנשיא קרטר, היא הייתה אשת השנה ב-CBS, אחד מגדולי תחנות הטלוויזיה בארצות הברית. And she was a finalist of the National Book Award עבור הספר There Once Was a World. חלוקת הפרס הזה נערכה באולם גדול, ותמונות המועמדים שהיו בגודל חלון נתלו על הקירות. האולם היה מלא סופרים מחשובי עולם הספרות האמריקאי. ויפה שישבה על ידי אומרת לי פתאום בלחישה, היטלר הפסיד ואנחנו היהודים ניצחנו. ואני שואל, מה שייך זה לכאן? והיא השיבה, הייתי ילדה קטנה ולא ידועה. באתי משטטו לא מפורסם, והיטלר בא וכבש את העיירה ורצח את כל היהודים, וחשבנו שזה סוף העולם. ואני יושבת כאן כמועמדה, כפיינליסט, בין גדולי העולם בספרות. זה סימן ועוד שניצחנו את הרשע. היטלר איננו ואנחנו כאן. אבל ליפה הייתה נשמה גדולה. יום אחד, לפנות ערב, היא באה הביתה ואומרת, דוד, אני חייבת להרצות הערב, ואבקש ממך, קח את המעטיפה הזאת, ובא $10,000, והווה אותה לבית אחד בבורפארק, שם יחכה לך ישראלי שבא מישראל עם בן חולה מסוכן, כדי שיתאבדו בבית חולים בארצות הברית, וחייבים להביא $10,000 קאש הערב. מעולם לא ידעתי שמטפלת במעשה חסד מסוג זה. מצאתי מחברות ובהן רשימות של מוסדות ואנשים פרטיים שיפה הייתה שולחת להם כסף. היא מעולם לא סיפרה לנו על העיסוק הזה במעשה הצדקה. יפה הייתה נוסעת מפעם לפעם לישראל כדי לראיין אנשים ונשים,
וכאשר ראתה שמצבם הכלכלי רעוע, הייתה שולחת להם כסף ומתנות. עם כל זה, הייתה עקרת בית מופלאה. יום שישי אחד נכנסתי למטבח, ויפה הכינה גפילטה פיש. ואני רואה שעל השולחן מונחות אבנים מוזרות. התברר שיש לה בחינה בגיאולוגיה, ועליה להכין גפילטה פיש, במה בוחרים? יפה ידע למה זה. לפני הרבה שנים גרנו בשכנות עם משפחה קתולית. יותר בינינו היה בן ארבע, והילדה הקתולית הייתה גם כן בת ארבע, ושניהם היו חברים טובים. פטרישה, הילדה הקתולית, עלתה לביתנו בחול המועד פסח, ואומרת ליפה, היום לא אוכל לשתות אצלך חלב בכוס. יפה שאלה את הילדה מדוע, ופטרישה ענתה שהסבתא חזרה מהכנסייה, וסיפרה שהכומר אמר להם זאת. יפה שאלה את הסבתא, מה הסביר הכומר? הסבתא ענתה, הכומר אמר שאולי יש דם בכוס. יפה לא שמעה את הסיפור והלכה לישון. היא הלכה לכומר, שהיה ראש הכנסייה וראש בתי הספר היסודי והתיכון, וסיפרה לו את הסיפור על הילדה שסירבה לשתות חלב בגלל נאומו בכנסייה, ושאלה אותו, הייתכן שבסוף המאה ה-20 אתה מספר דברי לעז ושקר בסביבה שרובה יהודית? האם בכוונתך להסית את הנוצרים נגד היהודים? הקומר ניסה להתחמק, אך הוא חש בתקיפותה של יפה. סוף דבר, הקומר הזמין את יפה להרצות בבתי הספר שלו על ההיסטוריה של הנבלת אדם. יפה לא הייתה אשת דיבורים בלבד, אלא אשת המעשה. ליפה היו הרבה חלומות, אך קודם זמנה מתה. אבל תורתה לא נפחה נשמתה. ועוד ילמדו את חוכמת האישה המיוחדת, שעליה נאמה בפרקי אבות, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מועטים ושורשיו מרובים. כל הרוחות שבעולם באות ונושבות בו, אבל אין מזיזין אותו במקומו. ואסיים בדבריו של דקטור שלט, יושב ראש יד ושם, במכתב תנחומים אל המשפחה. כבר, יפה אליאך ניצולת שואה והיסטוריונית בעלת שם עולמי. האוסף הייחודי והחשוב, אשר אספה בקפידה במשך חייה, תופס מקום בארכיון יד ושם וישמר כך לדורי דורות, אין דורות. יהי זכרה ותורתה ברוכים ושמורים לה. Thank you.